שעשה ניסים לבטל, בימים ההם בזמן הזה. אמן. אמן אותנו לשנו לבריקים. שוב אני פותח הדלת לאליהו הנביא, שוב לבד בחדר מחכה שעות לאהובי. בתוך כל החלל הזה ישבתי, הפקתי לקחים, הלב שלי מוכן, שתלתי והשקעתי בו פרחים. עוד יום, כל יום אני מחכה, למה הוא לא בא? יש בי אהבה שלא עוברת עליי, איך מושכים למעלה שלא מוצאים אותה, לא אותם, אולי הוא לא ישוב לעולם. פגשתי אחרים אחרי סיסי הלב שלי אצלו, לאף אחד בדרך לא היו מילים כמו שלו, וכנראה שלעולם כבר לא אמצא לי עוד אחד כמותו, והלוואי שיום יגיע וכבר לא אחאב אותו. עוד יום, כל יום אני מחכה, למה הוא לא בא? יש בי אהבה שלא עוברת עליי, איך מושכים למעלה כשלא מוצאים אותה, כי זה עגול כזה מופנם, כאב שלא עובר אף פעם. זה מאוחר, עכשיו זה כבר נכתב, ודאי הוא לא ישוב לעולם, לא ישוב. שוב אני פותח הדלת לאליהו הנביא, אולי אליי הלילה הוא יבוא ומתנות יביא, ילחש לי על האוזן, יגלה לי איך מכאן עוד ממשיכים. הלב שלי מוכן, שתלתי והשקעתי בו פרחים.